אדם שמדבר יותר מדי, לא שולט בדיבור, קרה משהו, הוא מיד מגיב. כל אדם יודע על עצמו כמה מצבים היו בחיים שהוא דיבר, כי זה מה שעלה לו בראש, ואחר כך כמה הוא התחרט על אותו משפט שהוא אמר באותה שעה. כמה הוא מצטער על הטון הגבוה שהוא דיבר. הוא יודע, אם הייתי שותק באותה שעה ואומר את אותם דברים בעוד שעתיים, כשהאווירה הייתה נרגעת, הייתי יכול להשיג הרבה יותר וחוסך מחלוקות, חוסך ריבים. אבל באותה שעה אמרו משהו, נדלק, התפרץ, כמה בעיות בשלום בית היה אפשר לפתור. אם אדם היה לוקח את העצה הזו, שכל ימי גדלתי בין החכמים, אתה רוצה להיות חכם? תשמע העצה. לא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה. תרגיל את עצמך לשתוק. כמובן שתדבר, אבל אחרי שיקול דעת. כשאדם שקול בדעתו, הניסוח של המילים הוא אחרת. טון הדיבור הוא אחרת. הכל ברמה שונה לחלוטין. אז הוא מרוויח פחות מחלוקות, פחות ריבים, פחות כעסים, גם יותר בריאות. בריאות לנפש, בריאות לגוף. החיים שלו הופכים להיות הרבה יותר טובים. והדגש שאומר כאן רבן שמעון, גדלתי בין החכמים, ומכל העצות שראיתי, דווקא השתיקה זו העצה הכי טובה שאני יכול לתת לך, שתדע לדעת לשתוק.